יא, בתיה. מה לא ברור? ואני לא רוצה לשמוע אותך יותר בחיים, סטיבן. אתה מוכן. איך מוכן? ביום ורבע? שיש לך 200 מהנדסים בלי הפסקות, אז כן, ביומיים. אמרתי לך כבר, זה לא מעניין אותי. חכי שנייה. הוא לא עובד. אז בכל זאת יצא משהו טוב מהביקור שלך. לא באתי סתם, באתי עם הצעה. מה הפעם, סטיבן? 82-18? 95-5 אולי? לא, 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 זה ממש לא הכיוון. המצאה נשארת אצלי ב-100%. באתי לפה להציע לך ולמשפחה המקולקלת שלך לחזור. הבנתי. ובתמורה אני אתקן לך את מה שלא כתוב, אני אמצא רק בראש שלי, נכון? יכול גם לפתור את הבג הזה לבד, בתיה. עוד שבוע, עוד חודש, עוד שנה. זו הצעה חד פעמית. את יכולה לקבל את המשפחה שלך בחזרה. מה את אומרת? אני אומרת שאתה יכול לדחוף את ההצעה שלך, אתה יודע לאן. אמבה, שאתה בא לפה זה לא יגיד מה טוב. טיניק, הכי כיף פה!